היי, ברוכים הבאים לשופ 69. אני לימור בנדל, יועצת זוגית וסקסולוגית. הפעם נדבר על חומרי סיכה, אחד הדברים החשובים ביותר שיהיו ליד המיטה שלכם. אופה, משנים תנוחה, והנה, התייבשה לגמרי הבחורה. ויש נשים שגם לפעמים, ככה המוח, ככה יותר מדי עסוק, ואז צריך חומר סיכה כדי לאפשר בכלל את הרטיבות ההתחלתית. ההמלצה שלי, ID ועוד כל מיני חומרי סיכה שונים ומגוונים. מה שחשוב, לא להשתמש בשום פנים ואופן, בכל השמן לתינוקות וכל המוצרים האחרים בעצם שלא נועדו לחדירה. המוצרים האלה יכולים לגרום לך לדלקות אינסופיות. מה שאני מאוד ממליצה זה לקחת חומר סיכה שמיועד לחדירה, גם לגבר, גם לאישה, וליצור חוויה מינית מאוד מאוד כיפית. יש אנשים שהחומרים על בסיס מים מאוד טובים להם, משרתים אותם נאמנה, ויש אנשים שחומרי סיכה על בסיס סיליקון יכולים לעשות להם הרגשה הרבה יותר חלקה, הרבה יותר טובה, הרבה יותר טבעית. פשוט תבחרו איזה מוצר נכון עבורכם. המוצרים האלה פשוט מצוינים וגורמים לחוויה של חדירה מאוד מאוד מרגשת, מאוד נעימה, מאוד מאפשרת, ואז אתם יכולים לחוות את הכיף שבתוך החוויה המינית ולא כאבים בזמן החדירה. אז כדי לדעת איזה מוצרים יש לנו, אני מזמינה אתכם להיכנס אלינו לאתר.